שלום, בוגרות. חבל שאני לא רואה אתכם מהצד השני, אבל מצאתי פינה אחת בבית שלי שלא רואים את הבלגן, ואני כאן. עכשיו מוצאי יום השואה, וערב שבת פרשת קדושים, וערב יום הזיכרון, וערב יום העצמאות. בעצם אני רק יושבת בבית, בודקת מציתים, לראות אם הם נדלקים כמו שצריך. מה? מי שבשבועות האחרונים עדיין התקשתה למצוא מסילות לספר קדוש ויקרא, התקשה להתחבר, אז הסבלנות השתלמה והגענו לפרשת קדושים. בין שני פרקים של איסורי עריות וקריטות וי"ח וכ"ף, יש לנו את פרק י"ט, שהוא כל החברה היהודית כמו שהיא אמורה להיות בתמצית. לא רק דברים שהם בין אדם לחברו, אבל גם בעומק של איך מתנהלת חברה יהודית. החל ממתנות עניים בשדות ואיך עובדת הצדקה ונותנת לעניים להתפרנס בכבוד, ואיך מתנהג שופט ואיך מתנהג בעל דין, ואיסורים על עושק וציוויים על צדק, והאיסור להעדיף את החלשים או את החזקים, ההגנה על כן, לא תקלל חירש, לפני עיוור לא תיתן מכשול, לא רק העיוור הבסיסי, גם העיוור בדבר. אתה אחראי על כל עצה שאתה נותן, על כל מעגלי ההשפעה שלך. לא תלך רכיל בעמך, כן, הסימנים האלה של חברה שנרכבת מבפנים, שכמו בית אכול תרמיטים, לא רואים את זה עד שהכל מתפורר. רכילות, לשון הרע, הוצאת שם רע. ומהצד השני, לא תעמוד על דם רעך. זאת אומרת, אם יש אפשרות לעזור, מוכרחים לעזור. אפילו אם יש בידיך מידע שיכול להציל, אתה מוכרח לדבר, או את מוכרחה לדבר. הפסוקים שוב ושוב דורשים מעורבות, אחריות, פשוט לא נותנים צ'אנס לפסיביות וראש קטן. לא תשנא את אחיך בלבבך, כל הרגשות הקשים. יש לך משהו? אז הוכח, תוכיח את עמיתך, אבל לא תישא עליו חטא. עוד ועוד, ועל הכל, ואהבת לרעך כמוך. דמיינו מין חברה כזאת שבאמת, באמת, לא בתור סיסמה, המוטו המוביל שלה זה ואהבת לרעך כמוך. אנחנו גם עובדים על לאהוב אותנו וגם לאהוב את רעינו כמונו, וביחד יוצרים מין חברה כזאת נפלאה שמקשיבה ומתחשבת ואין בה עושק ורודפים בצדק, ודברים מתנהלים בכזה מין אופן מדהים. זה נפלא, זה כמעט נשמע אוטופי, זה אפילו קצת מלחיץ, אבל הזוהר על הפרשה שלנו אומר, לא כתוב קדושים היו, לשון ציווי. כתוב, קדושים תהיו. זו הבטחה. זה יהיה, זה פשיטה. יש לי אמון מלא בכם. אתם מסוגלים. זה מה שהולך להיות. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. גם את זה אפשר לקרוא כציווי. והזוהר קורא אותו כהבטחה גמורה, הנחת עבודה, זה יקרה. אבל מוצאי יום השואה, אצלי מתנגן משהו ששמעתי פעם מהרב תמיר גרנות, וגם הופיע בספר שלו. הוא מספר שם איך הוא עמד במיידנק, והסתכל על כל מה שאפשר לראות במיידנק, ואפשר לראות דברים במיידנק. ושם זה צמוד על גבול העיר לובלין. אז מצד אחד זורעים וחורשים, והחיים מתנהלים כרגיל, ומהצד השני, הרס ורשע ורצח ורוע ועוול, והכל שם כחוט השערה, זה לצד זה. והוא נזכר במדרש על בריאת האדם, איך כשנודע לפמליה של מעלה על התוכנית לברוא אדם, אז העמידות מתחילות להתווכח. חסד אומר, יברא שהוא גומל חסדים, ואמת אומרת, אל יברא שהוא מלא שקרים. וזה שם צדק אומר, כן, יברא, הוא
יודע לעשות צדקות. ושלום אומר, אלי ברא, הוא כולו קטטות. מין ויכוח גדול כזה, אם בכלל לצאת לפרויקט הזה, אם להוציא את התוכנית הזאת לפועל. ורב תמיר מתאר איך הוא עמד שם במיידנק, ופתאום היה לו כמו מראה, כמו חזון כזה, איך הוויכוח הזה מתנהל, ומסתכלים על ההיסטוריה האנושית, ומביאים ראיות. ואז מגיעים למיידנק, לאושוויץ, לטרבלינקה, ושתי הקטות שמתנגדות ליצירת האדם, יש להם ראיות נחרצות. אף אחד לא צריך יותר מהראיה הזאת. אם אדם מסוגל לעשות את זה, ודאי שעדיף שלא היה נברא מעולם. ואז נשמע קולו של משה רבנו, אומרת 13 מידות, כמו שלימדו אותו בשעות חירום, ופונה ואומר לקדוש ברוך הוא, אתה ערך אפיים, תן לנו הזדמנות לטעון עוד טענות. והקדוש ברוך הוא עונה לו, זהו, נגמר זמן הטענות. אם יש לך, אולי אם יש לך ראייה מכריעה, אז הזדמנות אחרונה להביא איזה ראייה מכרעת. אחרת, הדין כאן פשוט. וככה, כנראה, ממשיכים בהיסטוריה, ומיד אחרי מחנות הריכוז האלה, שנתיים שלוש, נולדת מדינת ישראל. והיא אמורה להיות הראייה הניצחת, שהאדם בן האנוש הזה מסוגל ליצור חברת מופת. לא רק לעם ישראל, אלא למין האנושי כולו, שהפרויקט האנושי כדאי הוא לצאת לדרך. וכל מידת הדין מתוחה, וכל הלחץ עלינו. אז בין האופטימיות והביטחון של האמירה שבזוהר, לבין האווירה המתוחה והמלחיצה של האם אנחנו ראויים, אנחנו עומדים בסטנדרטים, האם זה עובד, מה שזכינו וזוכים להקים פה? נדמה לי שצריך להחזיק את שניהם, שצריך באופטימיות להאמין לזוהר, שזה אפשרי, לא רק שזה אפשרי, שזה יקרה, ולקרוא היטב היטב את פרשת קדושים, ולהבין איזו רמת מעורבות, איזו רמת אחריות, איזה רף גבוה, ולהבין שזה עלינו. אז שבת שלום, וחג עצמאות שמח, ויום זיכרון הכי חשוב ומשמעותי.